תראי, הסדרה בעיניי היא יותר כרגע ההתמודדות של ערכים של משפחה מול ערכי קיום במדינה קפיטליסטית. כסף, הוא המולך, משפחה זה משהו שאולי היה פעם, תודה רבה, שלום. אם היא לא תורמת לקיום היומיומי שלי, אז היא במקום משני. ערכים של משפחה מול כסף. חנניה, בניגוד לאחים שלו, הוא חושב שיש תכלית לעולם, הוא חושב שיש תכלית לעצמו, הוא בודק את עצמו, מה הוא עשה, מה הוא צריך לעשות. יש לו, הוא יודע שיש משהו שהוא נשגב בערכים של בן אדם שהוא מעבר לכסף. מה שלא קורה במשפחה. במשפחה המולך פה זה הכסף, לצאת מהעוני וכל האמצעים כשרים. המסר בפרק הזה שאתה מרכז בו הוא לא כדאי לחפר, לא כדאי לבקש סליחה, אנשים שכחו, נכון? לא רק זה, אתה מקבל את זה הרבה סתירות, אבל... כן. אבל אני חושב שזה תהליך שאדם חייב קודם כל לעבור עם עצמו לפני שהוא פוגש את הסביבה, זה מין סגירת מעגל עם עצמו לפני שהוא מוציא את זה החוצה, זה יותר משהו שלך עם עצמך, פחות על האפקט שזה עשה על האחר, זה יותר עבודה עצמית.